האם הבעיה אצלי או אצלה? השאלה הזו בדרך כלל עולה המון, המון פעמים בזוגיות רעילה, בעיקר אחרי ריב קשה וממושך. הרי תחושות, רגשות ומחשבות הם סובייקטיביים, ולכן קשה לנו להגיע לתשובה קונקרטית ממצה ומניחת דעת. והרי אנחנו לא מתיימרים להיות פסיכיאטרים או פסיכולוגים ולהבחן את בן הזוג שלנו ולשים תוויות, אבל השאלה הזו נובעת מתחושות מאוד מאוד עמוקות, קשות, אפילו ראשוניות, של תסכול, חוסר אונים, פחד, חרדות והרבה רגשות אשמה. פה זה לא רק תחושות כמובן, זה גם רגשות, רגשות מאוד מאוד עמוקים וחזקים. עכשיו שימו לב, בני הזוג שלנו, מה שהם הרעילים, מה שהם עושים בדרך כלל, הם יוצרים המון דרמה וכאוס סביבנו, והרבה מסוך חשן, כן? הם מפזרים הרבה ערפל, על ידי מניפולציות, פרובוקציות, סחיטה רגשית ועוד ועוד, כדי שלא יהיה לנו רגע פנאי, אפילו לא דקה אחת, לשבת, לחשוב, להירגע ולעשות רפלקציה על מה שיש לנו פה. כי הרי הם יודעים שאם אנחנו נגיע לענות על השאלה הזאת, האם הבעיה אצלי או אצלה, אז אנחנו מן הסתם, כל בן אדם שפוי, לוקח את הדברים שלו ופשוט הולך. ותורק את הדלת מאחורה ולא חוזר לעולם. כמובן שזה מעורר את פחד הנטישה שלהם, והם לא מעוניינים בזה. וזו הדרך היחידה שהם יכולים להתמודד עם העניין הזה, על ידי מניפולציות, פרובוקציות, סחיטה. וכאשר התגובות שלנו הן לא מדודות, והתגובות שלנו דרך אגב לא חייבות להיות חסרות פרופורציה, כן? אנחנו מספקים להם חומר בעירה לאותו אדם רעיל, לאמור, אתה רואה, הבעיה היא אצלך, לא אצלי. בצורה הזו הם משליחים למעשה את כל ההתנהלות הפסולה שלהם, את ההתנהגות הבלתי מתקבלת אלינו. ועם זה אנחנו צריכים להתמודד בסופו של דבר. אז אם השאלה הזו צפה ועולה, בעיקר אחרי ריב, הטיפ הראשון שהייתי נותן לכם זה למדוד ולהתפקס, לשים את הפוקוס ממש בזכוכית מגדלת על המעשים ולא על הדיבורים של האדם הרעיל. זאת אומרת, אומרים שמעשים חזקים מדיבורים, אז זה בדיוק ככה עם אדם רעיל, עם בן זוג או בת זוג רעילה, מכיוון שאצלם יש פער עצום, אבל פער עצום בין מה שהם אומרים לבין מה שהם עושים. עכשיו, באופן אינטואיטיבי אנחנו רואים את זה ואנחנו חשים בזה, דיברנו על תחושות הבטן בפודקאסט הקודם. אך לנו, לבני אדם, יש לנו נטייה מאוד חזקה בדרך כלל לתת תוקף למילה דבורה ולהאמין יותר במה שאומרים לנו. והפער הזה בין המעשים של אותו אדם רעיל לבין הדברים שהוא אומר גורם אצלנו לבלבול. ולפקפק גם כן לא במעשיו של בן הזוג שלנו הרעיל, אלא לפקפק במעשים שלנו ובמה שאנחנו אומרים. כמובן כל זה נוצר בעזרת מניפולציות, כן? בעזרת מניפולציות ופרובוקציות וסחיטה וכל מה שאמרתי לפני כן, אבל זה יוצר דיסוננס קוגניטיבי. והדיסוננס קוגניטיבי הזה, הבלבול הזה, בין מה שהאדם הזה אומר לנו לבין מה שהוא עושה, גורם לנו למעשה לא להגיע לתשובה קונקרטית וחותכת, האם הבעיה אצלי או אצלה. בפודקאסט הבא אנחנו נדבר על העניין הזה, שמעשים חזקים מדיבורים, ונלמד לראות איך לראות את הדברים כמו שהם, ולעמוד את הזוגיות הזו
על דרך המעשים, כאשר אנחנו מעלימים את עניין הדיבורים, מנטרלים ובודקים מה יש לנו כאן. התמקדות בעובדות ולא בסיפורי סבתא או במניפולציות וכו' וכו'.